אנחנו סיימנו את הדיון עם הפילוסוף, ואנחנו נמצאים במהדורה של אבן שמואל בעמוד ה'. יש הקדמה קצרה לפני הדיון עם הנוצרי, נקרא אותה. אחרי כן אמר הכוזרי בליבו, אשאל את הנוצרים ואת המוסלמים, כי באחת משתי הדתות האלה נמצא בלא ספק המעשה הרצוי. אשר ליהודים, די לי במה שנראה לעין כל מאותם נתונים בשפל, מעוטי מספר וסנועים על הכל. הקדמה הזו היא הקדמה חשובה, כיוון שהתפיסה הזאת היא תפיסה שהייתה בזמנו של רבי יהודה הלוי, והאמת היא שלא רק בזמנו של רבי יהודה הלוי, אלא גם בזמן הנביאים. זאת אומרת, התפיסה אומרת שמי שמצליח, סימן שהאמת איתו. אם הגויים מצליחים לשעבד את ישראל, אם ישראל נמצאים בגלות, סימן שהדת שלהם היא דת לא אמיתית, שהאלוהים שלהם הוא לא אלוהים אמיתי. ככה מופיע בתנ"ך, במקומות רבים. זאת אומרת, האלוהים של העם שמנצח את העם האחר, אז הוא, כביכול, חס וחלילה, הוא האלוהים האמיתי. ולכן גם משתעבדים הרבה פעמים, עם משתעבד לעם, גם לאלוהות שלו, לעבודה זרה שלו. אם כן, התפיסה כבר בזמן התנ"ך, והנביאים מלאים מזה, מהנקודה הזאת. ישעיהו, למשל, צריך להתמודד עם הנקודה הזאת. צריך להתמודד עם העובדה שיש מציאות שבה עם ישראל נמצא בשפל המדרגה, וממילא עם ישראל בעצמו מתחיל לחשוב רק מהנקודה הזאת, סימן שהאמת נמצאת איתם, עם האויבים שלנו. אם הם מנצחים, סימן שהם הצודקים. נקרא לזה בכותרת צדקת החזק. זאת אומרת, מישהו החזק, סימן שהוא הצודק, שהאמת איתו. ולכן, לא סתם, הוא כותב את השורות הללו, רבי יהודה הלוי, כיוון שהמחשבה הראשונית של מלך חוזרי היא שאין טעם בכלל לשאול את היהודים. עצם העובדה שהיהודים נמצאים בשפל, מעוטי מספר, וסנועים על הכל, זה כבר אומר שהאמת לא נמצאת אצלם. ואני הרי מחפש את האמת. אז זו הקדמה, כאילו ככה, פתיחה לא חשובה, אבל היא מאוד מאוד חשובה בתפיסה, בתפיסה העקרונית, של אותם ימים, ואולי לא רק של אותם ימים, אולי גם היום. יש כאלה שחושבים כך. עכשיו, צריך להתייחס לזה, צריך להתייחס לנקודה הזו, בעזרת שם, עוד נתייחס לזה בהמשך, אבל זו נקודה שצריך להתייחס אליה, לטיעון הזה. הנביאים עצמם מתייחסים כבר לטיעון הזה. כמובן, הנביא אומר, זו החלטה של ריבונו של עולם. בסוף הכל הוא ביד ריבונו של עולם. זה שישראל יוצאים לגלות, זה בגלל החטאים שלהם. זה בגלל תוכנית אלוקית שנגרמת ממעשים כאלו ואחרים של עם ישראל בעיקר. ולכן זה לא שאיזה חס וחלילה, איזה אלוה עבודה זרה, כן, יצליח לנצח את אלוקי האמת, אלא בגלל שזו החלטה של ריבונו של עולם בעצמו, כל הזמן הנביא חוזר. אני ראשון, אני אחרון, בלדיין אלוקים, זאת אומרת, אני מחליט, אני החלטתי להוציא אותם מהגלות, אני אחזיר אותם מהגלות. זאת אומרת, אל תתבלבלו, אל תחשבו, בגלל, זה נאמר לעם ישראל, אל תחשבו בגלל שאתם, צנועים על הכל בגלל שאנשים רודפים אתכם והם מצליחים, סימן שהאמת לא איתכם. פה מדובר על מישהו שבא מבחוץ וזו העמדה הראשונית שלו. על כל פנים, מתוך כך אנחנו מגיעים לוויכוח, לדיון עם הנוצרי. אז קרא לאחד מחכמי הנוצרים וישלהו לתורתו ולמעשהו ויענהו הלז ויאמר לו. אז כבר אמרנו, עמדנו על הדיוק הזה, אם אתם זוכרים, שאצל הפילוסוף מה נאמר לפני שהוא מתחיל לדבר? אמונתו. נכון. פנה בראשונה לפילוסוף אחד וישאלהו לאמנתו. הוא שואל אותו לאמונתו. את הנוצרי הוא שואל לתורתו ולמעשהו. אחר כך גם במוסלמי, שזה עוד דף אחד במהדורה הזאת, באמצע סימן ה', אז קרא הכוזרי לחם מחמה אסלאם וישאלה לתורתו ולמעשהו. ודווקא אצל החבר זה חוזר לוישאלהו לאמונתו בסימן י'. עכשיו, כן. אם הוא יודע שמה? הפוך, נאמר לו, כוונתך רצויה, אך מעשך אינו רצוי. אז לכאורה, השאלה שהוא שואל פה היא המתבקשת. נכון, מצוין, אתה שואל נכון. דיין, מה שהוא שואל את הנוצרי, זו השאלה המתבקשת, וישאלהו לתורתו ולמעשהו, זה מה שהוא מחפש. את הכוונות הוא יודע, נאמר לו, כוונתך רצויה. מה הוא מחפש? הוא מחפש את תורתו, תורתו זה לשון הוראה, מעשה, הוא מחפש את המעשה הרצוי. למה הוא שאל את הפילוסוף לאמונתו ולא למעשהו? תגידו אתם אחרי שכבר למדנו את הפילוסוף, רבי יהודה הלוי כשהוא עורך את הדברים, כי אין תורתו ומעשהו אצל הפילוסוף. הפילוסוף אמר, בדלך הדת, אתה יכול להמציא מה שאתה רוצה.
פילוסוף יש לו איזושהי אמונה, איזשהו כיוון, לא אמונה במובן שאנחנו מדברים עליו בדיוק, אבל יש לו איזו תפיסה, השקפה, אבל אין לו תורתו ומעשהו, זה בדיוק מה שאין לפילוסוף. ולכן כדי להדגיש את הדבר הזה, אז בפתיחה של הדיון עם הפילוסוף לא נאמר תורתו ומעשהו, כי אין תורתו ומעשהו. כמו שאמרנו רבי יהודה הלוי, הוא כותב, הוא עורך את הדיון, בין אם הוא לקח אותו מחבר קדום ובין אם הוא כותב אותו מעצמו, אז הוא בתוך העריכה כותב את הדברים כפי שהם. אין תורתו ומעשהו אצל הפילוסוף, לכן הוא לא נשאל לזה. חכם הנוצרי נשאל לתורתו ולמעשהו, כיוון שזה בסופו של דבר, או בתחילתו של דבר, זה מה שמלך חוזר מחפש, כן. למה כאילו לחבר הוא גם שתרים? זו שאלה מצוינת, ונדבר, יזרקל נושם, נדבר על זה בעזרת שם שנגיע לחבר. אז קרא לאחד מחכמי הנוצרים, וישאלו לתורתו ולמעשהו, ויענהו על אז ויאמר לו. אני מאמין, מתחיל מהאמונה. הנוצרים מתחיל מלדבר על האמונה. אני מאמין כי כל הנמצאים נבראים, וכי קדמון רק הבורא יתברך. זה כבר ברור שהמשפט הזה הוא כנגד הפילוסוף, כנגד הפילוסוף. כל הנמצאים נבראים, קדמון רק הבורא יתברך, כנגד תפיסת קדמות העולם, כנגד מה שאמר הפילוסוף. קדמון רק הבורא יתברך אשר ברא את העולם כולו בשישה ימים, וכן מאמין אני כי כל האנשים מצאצאי אדם, ואחרי כן מצאצאי נוח, ואליו הם מתייחסים כולם לאדם. מאמין אני כי האלוה משגיח על הנבראים ומתחבר עם בני אדם. המילים האלו מילים מאוד מאוד חשובות. זאת אומרת, לא חשוב לנו את זה מצד הנוצרים, לא חשוב לנו, המילים האלה חשובות לנו מצד עצמן. שוב, כל זה נגד הפילוסוף, שאין את המושג שאלוקים משגיח על הנבראים, אין את המושג שאלוקים מתחבר עם בני האדם, יוצר איתם קשר, הוא לא מעוניין בקשר איתם, הוא לא מכיר אותם, ודאי שהוא לא מעוניין בקשר איתם. וזה הנושא של הספר בכלל, ודאי של המאמר הראשון, הקשר בין אלוקים לבין האדם, יצירת הקשר. אז הנוצרים מאמין בזה, שיש קשר, שיש קשר מצד אלוקים עם בני האדם, כי יש לפניו כעס ורצון ורחמים, כל זה מה שהרחיק הפילוסוף, שאמר שלא שייך המושג רצון אצל האלוקות. וכי מדברו אל נביאיו ואל חסידיו בהיראותו ובהיגלותו עליהם. זאת אומרת, יש דבר כזה התגלות, התגלות אלוקית. עכשיו, מלך כוזר יודע את זה, כי הוא הרי זכה לסוג של התגלות אלוקית, בחלום. דיברנו על הנושא של החלום. ולכן קשה היה לו לקבל דברי הפילוסוף, שכפר בזה שיש התגלות אלוקית. אז הוא אומר שהוא מאמין בזה שאלוקים מדבר עם נביאיו ואל חסידיו, גם שני המושגים האלה בעזרת שם עוד נדבר עליהם, נביא וחסיד, אלו שתי מדרגות שרבי יהודה הלוי ידבר עליהם הרבה אחר כך. מדבר הוא נביאיו אל חסידיו בהיראותו ויגלותו עליהם, וכי הוא שכן כבוד בקרב ציבור אחד אשר בו בחר, גם זו נקודה משמעותית של התגלות לא ליחיד אלא התגלות לציבור. כללו של דבר, מאמין אני בכל מה שסופר על כל אלה בתורה, ובספרי דברי הימין מבני ישראל, אותות אשר לא ייתכן לכפור בעמיתתם, כי מפורסמים היו והתמידו זמן רב ונגלו בהמונים גדולים. מכניס פה הרבה יסודות שרבי יהודה הלוי ידבר עליהם אחר כך מגרונו של החבר, מפיו של החבר, מכניס אותם כבר בדברי הנוצרי, כיוון שהנוצרי מאמין באמונה בסיסית בהתגלות שהייתה לעם ישראל. שכוח. אולם, חשוב, חשוב. כן, מאוד. בהחלט לא. אז זה עובד? כן, עובד. בכל אמרתי הסרט. אולם, בסוף דברי ימיהם, עכשיו בעצם מגיע החלק של הנוצרי. עד עכשיו הנוצרי הציג פחות או יותר את היהדות, בקצרה. עכשיו מגיע החלק של הנוצרי. אולם בסוף דברי ימיהם של ישראל, בדור אחרון לבני ישראל, זו התפיסה שלהם, שנגמר עם ישראל, בדור אחרון לבני ישראל, נתגשמה האלוהות, והייתה לעובר בגוף של בתולה ממשפחה רמה בישראל, והיא ילדתו, אנושי בנגלה ואלוהי בנסתר, נביא שלוח בנגלה ואלוה שולח נביאים בנסתר, והוא המשיח הנקרא אצלנו בן האלוהים, והוא האב והוא הבן והוא רוח הקודש. והנה אנחנו מייחדי האלוה באמת, אם כי בלשוננו מופיע השילוש. זאת אומרת, הם קוראים לזה ייחוד, אף על פי שכמובן זה רחוק מאוד מאוד מייחוד. זו הגשמה הגמורה, הגשמה מזעזעת.
זאת אומרת, מה הטיעון? הטיעון שהמילים האלו שקשה לומר אותן, מילים נוצריות, מילים שכל כך רחוקות מאיתנו, נתגשמה האלוהות. כן? אלוקים בעצמו, תפיסה שלהם, הוא התגשם. והוא הפך להיות אדם. אדם שהוא עצמו, הוא האב והוא הבן. זאת אומרת, אותו האיש מתייחס אליו גם כאל נביא, כך הוא מתייחס אליו, אבל גם כאל אלוהות. אדם שהוא אלוהות. והננו מאמינים כי משיח זה שכן כבוד בתוך בני ישראל, כשם שדבק בהם העניין האלוקי עד אותה שעה ללא הפסק, הייתה בהם השראת שכינה, גילויים אלוקיים, ואז הוא שכן בתוך בני ישראל. אולם, אחרי אשר מרו המוניהם במשיח זה וצלבו, אחרי שישראל הרגו אותו, התחיל הקצף האלוקי ניתח על המונם, והרצון האלוקי התחיל שורע על היחידים אשר הלכו אחר המשיח. זאת אומרת, על היהודים שהתנצרו, הנוצרים הראשונים היו יהודים, הם התנצרו, ואז הרצון, שוב הוא חוזר על הרצון, שרע עליהם, ואחרי כן על האומות אשר הלכו אחרי היחידים ההם. זאת אומרת, לקח זמן, יחסית הרבה זמן, עד שהנצרות התקבלה כדת מקובלת, כדת שולטת, האימפריה הרומית הייתה אימפריה אלילית, כמו העמים בכלל באותה תקופה, שבה אלילית ממש, אלילית פגנית, כאשר הגיעו הנוצרים, כאשר הגיע אותו האיש, אז בהתחלה הייתה שנאה מאוד מאוד גדולה אליו בממלכה, באימפריה הרומית. רק בשלב מאוחר יותר, קונסטנטינוס, הוא מכריז הקיסר על הנצרות כדת הרשמית של האימפריה הרומית. זה לוקח הרבה זמן עד שקורה, מה? אמא שלי די, נכון? אמא שלי קודם. קונסטנטינוס. כן, היא נלטת על דנו מלאכת. יכול להיות, לא בקיא, יכול להיות, אתה צודק, כן? אז רק רוצה לומר, זה לקח זמן, אז גם האומות שהלכו אחרי היחידים ההם, ואנחנו עיננו מן האומות ההן. ואם אמנם אין אנו מזרע בני ישראל, רואים אנו יותר מהם להיקרא בני ישראל, כי אנחנו הולכים אחר המשיח, שזה שוב אותו האיש, ואחרי שליחיו מבני ישראל, אשר היו 12 במספר, שכן באו הם במקום השבטים, וגם עם רב מבני ישראל הלכו אחרי אותם 12, והם היו כמחמצת לבני העדה הנוצרית, אשר נעשו ראויים למעלת בני ישראל. והיה לנו הניצחון ונפרוץ בכל הארצות. הנה חוזר פה הטיעון הזה במובלע. והיה לנו הניצחון ונפרוץ בכל הארצות, הכוונה האמת איתנו. עובדה שאנחנו שולטים בעולם. וכל האומות נקראות אל הדת הזאת, נקודה חשובה, הם קוראים לכולם לקיים את הדת שלהם, ומצוות לקיים מצוותיה. מה הן מצוותיה? תורתו ומעשהו. אין פה הרבה מצוותיה. מצוותיה לא הן להעריץ את המשיח ולרומם את הצלב אשר, עליו, אשר נצלב עליו וכדומה. אשר לדיננו ונימוסנו מציוויי שמעון השליחם, ואחד מהתלמידים של אותו האיש, ופטרוס, וחוקנו לקוחים מן התורה, בה נהוגים תמיד ובאמיתותה אין להטיל ספק, כי נתונה היא מאת האלוה, הוא כבר נאמר באונגליון מפי המשיח, זה ה... יש פה ציטוט מספר שלהם, אנחנו קוראים לזה אבן גיליון, כן, גיליון של אבן, מפי המשיח, אני לא לסתור, זה ציטוט, אני לא לסתור מצווה ממצוותיה באתי, כי אם לחזק את כל מצוותיה ולאשרן. עד כאן הדברים של הנוצרי. עכשיו, מה שאוסיף הנוצרי בכל החלק השני הוא, שאף על פי שאלוקים מתגלה לבני האדם, והוא התגלה בציבור, הוא התגלה לעם ישראל, אבל הוא עזב את עם ישראל שמרד בו, והאלוהות התגשמה, הופיע בגוף של אדם, באדם, והוא נהיה גם משיח, והוא בן אלוהים, והוא אלוהים בעצמו, ומי שהולך אחריו, אז אלוקים איתו, מי שלא הולך אחריו, אז הוא סנו, הוא לא מהנבחרים, לא אותו אלוקים בוחר, וכו'. ואז הוא לוקח את זה אליו, אחר כך נחזור עוד קצת. אני רוצה לראות את התשובה של מלך כוזר, כי היא תשובה מאוד מאוד קצרה. תשובה באופן יחסי מאוד קצרה. מאוד קצרה בהתחשב בזה שהספר הזה, כמו שאמרנו, הוא ספר תשובות לטענות נגד הדת המושפלת והבאת הראיות להגנה עליה. עכשיו, חלק גדול מאוד מהטענות הן אלו. אין לו הטענות. טענות של הנוצרים. ספרד אמרנו באותם ימים מחולקת בין הנוצרים לבין המוסלמים. אלו הטענות המרכזיות אולי
נגד עם ישראל, נגד אמונת ישראל בימים האלו, הייתי מצפה שיותר מאשר בדיון עם הפילוסוף אולי, יהיה פה פירוט, תשובות, מפורטות, מה יש לרבי יהודה הלוי להגיד על כל מה שהנוצרי טוען, על הפיכת הבחירה בעם ישראל לבחירה בעם אחר, וכן הלאה. כל הנושא של המשיח, שחזר פה כמה וכמה פעמים, חזר כמה פעמים על המילה המשיח, אותו אחד הוא המשיח, אותו האיש. מה יש לך להגיד על זה? וכן הלאה, בוא נראה שנייה את התגובה של רבי יהודה הלוי ואז. אמר כוזרי, כמובן בפיו של מלך כוזר, אמר כוזרי, דת כזאת אינה מניחה מקום להיגיון. גדולה מזאת. ההיגיון מרחיק רוב הדברים שאמרת. אולם לאחר שנתאמת לאדם, על פי מראה עיניים ובניסיון, עד אשר יאמין בו כל הלב, ולא ימצא מוצא כי אם להאמין בדבר שנתאמת אצלו, ימציא תחבולה דקה נגד ההיקש ההגיוני, למען יקרב את הרחוק ההוא. אין ככה יעשו גם חכמי הטבע, בכוחות המופלאים הנגלים להם בראשונה, כוחות אשר אילו סופר עליהם לחכמים האלה לפני שראום ביניהם, היו כופרים ימציאו אותם. אולם אחרי אשר האום התחכמו וימצאו להם סיבות, אם במערכת הכוכבים או בקרב הרוחניים, ולא ידחו את אשר ראו ביניהם. אבל אני איני מוצא דעתי נוטה לקבל את הדברים האלה כאמיתיים, כי חדשים הם בעיניי, ולא גדלתי עליהם. עליי מוטלת איפה החובה לחקור את הדבר עד תכליתו. עד כאן כל מה שיש למלך כוזר, לרבי יהודה הלוי, להגיד מול הנצרות, פלא, לכאורה. אין פה כמעט שום התייחסות לדברים שאמר הנוצרי. מה הוא אומר? מה התוכן של הדברים שאומר רבי יהודה הלוי? מה נאמר כאן? נקודה אחת. מה נאמר? זה סותר, מה שאתה אומר, זה סותר את השכל. ההיגיון מרחיק רוב הדברים שאמרת. עכשיו, הנקודה הזאת היא נקודה קריטית. זאת אומרת, לא בכדי יש פה רק 11 שורות בהוצאה הזאת, בהוצאת אחרות אחרת, אבל התשובה היא בכוונה תשובה קצרה מאוד. בלי להיכנס לפרטים. האמירה היא, אין לי מה לדבר איתך. אין לי מה לדון איתך. מדוע? כיוון שאתה מדבר על אלוהות שהתגשמה. הדיון נגמר. סיימנו. אין לנו מה לדון יותר. אפשר אחר כך לדון עוד כל מיני דברים ושאלות ומשיח ולא משיח ובני ישראל ולא בני ישראל. אתה מדבר על אלוהות שהתגשמה, זה דבר שסותר את השכל. יש אלוקים ויש אדם. אני מתקשר גם להבין איך אלוקים מדבר עם האדם. מה משמעות ההתגלות? מה משמעות המושג רצון? איך יש קשר כלשהו בין האלוקות לבין האדם? עכשיו, יש פה אצל הנוצרי הקצנה בקיצוניות נוראית לצד השני מהפילוסוף. זאת אומרת, מה אמר הפילוסוף? הפילוסוף אמר, אני רוצה לרומם את האלוקות, ולכן אני מנתק אותה לחלוטין מהאדם, מנתק אותה לחלוטין מהעולם. אין קשר בין האלוקות לבין העולם. האלוקות היא כל כך עליונה, כל כך נעלה, כל כך מרוממת ונשגבה, שהיא לא מכירה בכלל את המציאות. אלוקים לא מכיר אותך, לא יודע מי אתה, הוא לא ברא את העולם, זה לא מעניין אותו. הוא לא מכיר, הוא לא יודע. מה אומר הנוצרי? אלוהים והאדם זה אותו דבר. האדם הוא אלוהים, אלוהים הוא האדם. אומרת, יש פה הקצנה נוראית לצד השני, שזה בא בכוונה אל מול הפילוסוף, זו ההנגדה הקיצונית ביותר שיכולה להיות אל מול הפילוסוף, ואת זה מלך כוזר, את זה רבי יהודה הלוי, לא מוכן לקבל. זאת אומרת, פה האמירה היא, אני לא רוצה להיכנס לדיונים הפרטיים עכשיו על בני ישראל, לא בני ישראל, משיח, לא משיח, כי העיקרון שאמרת הוא סותר את השכל, ואני לא מוכן בכלל לדון בכל שאר הדברים האחרים. הכיוון הזה של רבי יהודה הלוי, אני רוצה בינתיים, אפשר לשאול מי שרוצה, אני רוצה אם אפשר לחלק את הדפים. תודה רבה. דף חדש. כן, כן, כן. זה דף חדש. בינתיים, תוך כדי שמחלקים, עוד שתשאל, אתה יכול לשאול, בבקשה, שאני אסביר משהו, כן. לפי הדברים שלנו עצמי, זה מאז שהמשיח הוא יוצלב, אז קודם כל הוא כועס על ישראל. כן. לפי התיאוריה הזאת, זה ב-DNA של הנצרות, ירדוף את היהודים. אז לגבי היום שהם כבר לא כמו פעם רודפים אותנו, בורגים אותנו, ויש אפילו זרם שקורא לעצמו תומך ישראל, כאילו, אנחנו צריכים עדיין לסלוד מהם ולהיזהר מהם ולהילחם בהם. זו כבר שאלה אחרת, שאלה חשובה, אולי נדבר עליה בשולי הדברים, מה היחס שלנו לנוצרים, לנצרות, זו שאלה, זה לא כרגע הנושא. זו שאלה, בהחלט יש לה מקום לשאלה הזאת, באופן בסיסי, נגיד, כן, תוך כדי שמחלקים, שיש לנו חשבון מאוד מאוד ארוך עם הנוצרים. אסור לשכוח את הדבר הזה, אי אפשר לשכוח את הדבר.
היה לו חשבון מאוד מאוד ארוך עם הנוצרים, לאורך היסטוריה ארוכת שנים ועקובה מדם. כן? הנוצרים שפכו נהרות נהרות של דם יהודי במשך כל ההיסטוריה. מסעות הצלב, זה היה אירוע מזעזע בהיסטוריה של עם ישראל. רגע, אני אומר, אנחנו בתור לומדי ש"ס, לומדים גמרא, לומדים ראשונים, לומדים תוספות. בעלי התוספות חיו בתקופת מסעות הצלב. בעלי התוספות נרדפו על ידי הנוצרים, חלקם נרצחו בפועל על ידי הנוצרים, חלקם כמעט נרצחו, כמו רבנו תם, נכדו של רשי שכמעט נרצח, תלמידו של רבנו תם, רבנו פטר, נרצח על ידי ריצ'רד לב הארי, שבאנגליה הוא נחשב הגיבור הלאומי, אבל מבחינתנו הוא רוצח המונים, וכן הלאה, על זה הדרך. צריך לדעת על מה מדברים. צריך לדעת שלומדים תוספות, מה זה תוספות? אנחנו ככה, אצלנו זה מופיע ליד הדף. החכמים האלו חיו בתקופה של רדיפות איומות אחרי עם ישראל. רשי בעצמו, בסוף ימיו, חווה את מסע הצלב הראשון, כתב קינה על מסע הצלב הראשון, רשי בסוף ימיו, ויש לנו חשבון דמים ארוך ונוקב עם הנצרות, עם הדת הנוצרית, ומגיע גם עד לשואה, שהאפיפיור לא נקף אצבע ולא היה מעוניין לנקוף אצבע, מה שקורה ליהודים וכן הלאה. אז זה כשאתה אומר שהיום זה לא כמו שהיה פעם, הדברים הם מאוד מורכבים. זה לא הנושא של השיעור שלנו עכשיו, אבל הנושא הוא מאוד מאוד מורכב. אני רוצה כרגע לדבר על האמונות. הצילום של מה שאתם רואים פה לפניכם, רוב מה שמצולם בדף הזה, כמעט הכל, זה לקוח מהספר הזה, כדאי להכיר, הזכרנו אותו כבר, כתבי הרמב"ן. יש שני כרכים כאלה בהוצאת מצד הרב קוק של רמב"ן על התורה, גם מאוד כדאי להכיר, כמובן, עוד יותר אפילו. בכתבי הרמב"ן יש כל מיני מאמרים, פירושים שכתב הרמב"ן, למשל פה פירוש לספר איוב וכן הלאה, ודרשת תורת השם תמימה, שבדף הקודם הבאנו ממנה מה שאומר הרמב"ן על, מי שזוכר, על אריסטו, נכון? אז כאן יש ספר קצר, בתוך, אגב, יש פה, אנחנו מתקרבים, יש פה דרשה לראש השנה, מאוד מאוד חשובה, דרשה של הרמב"ן לראש השנה שהוא נשא אותה בעכו, הרמב"ן חי בספרד, בברצלונה, אבל בסופו של דבר הוא עולה לארץ ישראל, הוא מגיע לירושלים, בית כנסת הרמב"ן, העיר העתיקה בירושלים, הוא מגיע לעכו, לפני שנים ממש בודדות מצאו בחפירות בעכו חותם של הרמב"ן, חותם אישי של הרמב"ן ששמו כתוב עליו, מצאו בחפירות בעכו. הרמב"ן היה בעכו, ובראש השנה בעכו הוא נושא דרשה, נקראת דרשת הרמב"ן לראש השנה, דרשה מאוד חשובה, גם הלכתית וגם מחשבתית, אמונית. יש ספר שנקרא ספר הוויכוח. נסביר את הרעיון. בימי הביניים, בימים של רבותינו הראשונים, בימים האלו שאנחנו מדברים עליהם עכשיו, היו הרבה ויכוחים בין חכמי ישראל לבין חכמי אומות העולם. הוויכוחים האלו נערכו בדרך כלל מול מלכים. אל מול מלכים היה נעשה ויכוח עם בין נוצרי לבין יהודי. בבקרה הזה, כמו בהרבה מקרים, זה היה בין יהודי מומר, יהודי שמיר את דתו נהיה נוצרי, מבחינתו, אז הוא ערך ויכוח נגד הדת היהודית. במקרה הזה, ספר הוויכוח, זה מול הרמב"ן. הרמב"ן עמד מול יהודי מומר במשך שלושה ימים, מול יעקב מלך ארגוניה, והתווכח. התווכח על אמיתות התורה, על אמיתות האמונה שלנו. בסופו של דבר, אחרי שהרמב"ן מנצח בוויכוח הזה, מנצח בגדול, אז הוא נאלץ לברוח מברצלונה. הוא בורח משם, מגיע בהמשך לארץ ישראל, כמו שאמרתי. והרמב"ן הוא נחשב, לא הייתי, ברוך השם, לא הייתי בברצלונה, ולא בעיריית ברצלונה, אבל אמרו לי שבעיריית ברצלונה יש פסל של הרמב"ן, כאילו הוא דמות נערצת שם. בכל אופן, הרמב"ן אומר דברים מאוד מאוד חשובים תוך כדי הוויכוח הזה, והרמב"ן הוא לא היחיד. היו הרבה ויכוחים כאלה בזמן הראשונים. יש בספרייה ספר שנקרא אוצר ויכוחים, שיש שם תיעוד של הרבה ויכוחים בין חכמי ישראל לבין אומות העולם. אגב, זה חשוב לדעת את זה, שאחת הסיבות שהתנ"ך שלנו ערוך כמו שהוא ערוך, עם חלוקת פרקים כמו שיש, חלוקת הפרקים של התנ"ך שלנו, כולל של התורה ושל התנ"ך, היא חלוקה נוצרית, חלוקה גרועה מאוד, ובמקומות לא מעטים באופן מכוון יש בה כל מיני רמזים נגד עם ישראל בעצם האופן שבו מחולקים הפרקים. אבל גם בלי קשר לזה, חלוקה שגויה בהרבה מקומות, זאת אומרת הרבה נבואות נגיד בנביא מתחילות בפרק מסוים או אפילו בפסוק אחרון של פרק מסוים וממשיכות
לפרק הבא. יש כמה פרשות בתורה שמתחילות בפסוק ב', ספר במדבר, יש כמה פרשות כאלו שמתחילות בפסוק ב', כן? זאת אומרת, כי החלוקה הנוצרית שמה את פסוק א' בפסוק האחרון של הפרשה הקודמת, כמו וישב ישראל בשיטים ויחל עם לזנות אל בנות מואב, אז לא סתם הם בחרו בפסוק הזה שהוא יפתח פרק מבחינתם, שזה נמצא בסוף פרשה, אבל אצלם זה תחילת כאילו פרק, וכן הלאה, על זה הדרך. למה אנחנו נמצאים בחלוקה הנוצרית? בגלל זה. בגלל שחכמי ישראל היו צריכים להתמודד, הן בדיבור והן בכתיבה, מול חכמי אומות העולם, והם, כשהשתמשו במובאות, הם היו צריכים להשתמש בחלוקה הנוצרית. פרק זה, פסוק זה, ככה כתוב. חלוקה, צריך לדעת את זה, חלוקה לפרקים. היא חלוקה לא נכונה, חלוקה גרועה, אנחנו משתמשים בה בפועל עד היום הזה. צריך לשים לב לנקודה הזאת. החלוקה הזאת נובעת בין השאר מהוויכוחים האלה, מהדבר הזה, מהמציאות הזאת של הוויכוחים האלו שהיו בזמן הרמב"ן. אתה אמר פרק סוליר. כן, הדפיס, כוונה. כן, זה מה שאמרתי, חלוקת הפרקים היא חלוקה נוצרית, וההדפסה גם הייתה הדפסה של נוצרים. יש חלוקה של המסורה. יש חלוקה של המסורה, כן, יש חלוקה בתורה, יש חלוקה לפרשיות פתוחות, פרשיות סתומות. זו חלוקה ברורה, פרשיות. ויש לנו חלוקה לפרשות, בראשית, נוח, לך לך. יש לנו חלוקה לפרשות. יש גם חלוקה של המסורה, עוד חלוקה. יש פרקים שעשה אברבנאל. אברבנאל חילק את התנ"ך לפרקים, פרקים מאוד מאוד ארוכים, לא נוחים לשימוש, והחלוקה הזאת לא התקבלה. חלוקה שבפועל התקבלה בכל העולם, כולל בעם ישראל, זה החלוקה הנוצרית, אבל צריך לזכור שהיא חלוקה נוצרית, צריך לזכור את הנקודה הזאת. מסומן בתלכים של קורן. בתלכים של קורן, בצד השני, מסומנת החלוקה הנכונה, המתאימה יותר למסורה. עכשיו, בתוך הוויכוח הזה עם הנוצרי, אז יש כאן בדף כמה דברים, אני רואה שהשעה מאוחרת, אולי נקרא דבר אחד, רבותיי, תשמרו על הדפים, תביאו את הדפים לשיעור הבא, בסדר? תשמרו על הדפים, נקרא את החלק הראשון. מתחת המילים הוויכוח עם הנוצרי. עמד אותו האיש פה הכוונה ליהודי מומר בשם פרייפול, שמולו התווכח הרמב"ן, עמד אותו האיש ואמר, עוד אביא ראיה שכבר עבר זמן המשיח. זאת אומרת שהמשיח כבר בא, אותו האיש, כך הוא טוען. אמרתי אני, אדוני המלך, אמרנו הוויכוח נעשה אל מול מלך, אדוני המלך שמעייני מעט. עכשיו שימו לב למילים, גם הדגשתי חלק מהמשפטים, אין הדין והאמת והמשפט שלנו עיקרו במשיח. כי אתה שווה לי יותר ממשיח. כך אומר הרמב"ן למלך, הגוי. מה הכוונה? אתה מלך והוא מלך. אתה מלך גוי והוא מלך ישראל. מה זה משיח? כי משיח אינו אלא מלך, בשר ודם כמוך. וכשאני עובד את בוראי ברשותך בגלות ובינוי ושיעבוד וחרפת העמים אשר יחרפונו תמיד, שכרי מרובה. כן, ובזה אזכה לחיי העולם הבא יותר ויותר. אבל כשיהיה מלך ישראל מתורתי מושל בכל העמים, אין שכרי מרובה כל כך. הוא אומר פה, יש פה איזה צעד של קצת למצוא חן בעיני המלך, הוא אומר, יש צעד שאתה יותר טוב ממלך ישראל. כי אם אני תחתיך, תחת השלטון שלך, בכל זאת עובד את השם לפי התורה שלי, יש לי שכר גדול. אם אני עושה את זה כשיש מלך ישראל שקופה את כל העמים ללכת בדרך שלנו, אם יש דבר כזה, אז אין לי כל כך הרבה שכר. אבל בעיקר הנושא חשוב עכשיו. אבל עיקר הדין והמחלוקת שבין היהודים ובין הנוצרים הוא במה שאתם אומרים, בעיקר האלוקות, דבר מר מאוד. ואתה, אדוננו המלך, נוצרי בנוצרי ובנוצרית, ושמעת כל ימיך גלחים, גלחים זה כמרים, דרשנים שלהם וצעירים, ודורשים, מדברים מלדעת אותו האיש, כן, ימח שמו וזכרו, זה הראשי תיבות, ומילאו מוכחה ומוח עצמותיך מדבר הזה, ושב אצלך מתוך אותו הרגילות. מרוב ששיגו לך את השכל בדבר הזה, אז זה נהיה אצלך נורמלי. אבל הדבר אשר אתם מאמינים, והוא עיקר אמונתכם, לא יקבל אותו השכל, והטבע אינו נותן, והנביאים מעולם לא אמרו כן. אין דבר כזה התגשמות של אלוהות. אלוקים הוא אלוקים. הוא לא אדם, הוא לא יכול, הוא לא הופך לאדם. אני עובר למילים הבאות המודגשות. לא יסבול דעת יהודי ושום אדם. ולחינם והבל תדברו דבריכם. כי זהו עיקר מחלוקתנו. אבל נדבר גם עם המשיח, כאשר הוא רצונכם, ותאמין שבא. לא, אבל אני מאמין ויודע שלא בא.
אחר כך הוא מדבר על המשיח, הוא נגרר לוויכוח, הוא צריך לענות לאותו יהודי מומר, האם המשיח כבר בא, המשיח לא בא, אבל אומר הרמב"ן בדיוק מה שאומר פה הרבה שנים לפניו, רבי יהודה הלוי, אין מה לדבר, בעצם אין לנו מה לדבר. ברגע שאמרת שהאלוהות התגשמה, נסתיים הדיון. אלוקים הוא לא אדם, הוא לא, אין לו דמות, אין לו גוף, אין לו דמות הגוף, זה מעיקרי האמונה שלנו, ועל זה הוויכוח המר והקשה ביותר בינינו לבין הנצרות. כל השאר זה פרטים, פרטים חשובים. בני ישראל, לא בני ישראל, משיח, לא משיח. אבל זו הנקודה השורשית, ופה הוא לא מוכן לוותר, צריך עדיין לדבר על זה. כן, שאלה לסיום. למה אומר בתעמיד שבא ואז הוא לא? הוא לא מאמין שהמשיח שלו. לא, שבא כבר. ותאמין שבא, הוא טוען שכבר בא המשיח. זה אומר, לא רק שאני לא מאמין, אני מאמין ואני גם יודע שהוא לא בא, עדיין. שהמשיח לא בא, שאותו האיש הוא לא המשיח. כן? אבל זה כבר דבר משנה. טוב, עד כאן.